שלום לכולם וערב טוב, אתם מצטרפים אלינו לממש טעימה מאירוע ראשון שנקרא ציונות על הבר בדיזינגוף תל אביב, בר דיזי, והבאנו לכאן את דוקטור מוטי קידר שידבר טיפה על הסכסוכים במזרח התיכון. אתם יכולים לראות את החבר'ה נמצאים כאן, כולם מקבלים פה בירות, שתייה, אוכל, ושומעים את מוטי, בוא נראה מה הוא אומר. זאת אומרת, המעגלים הם תמיד על פי הקרבה המשפחתית, שזה עיקר המשפחה. זאת אומרת, כללים של שבט הם כללים מאוד נוקשים, כי אם מישהו מזלזל, או אם הוא בוגד ומוסר לאחרים את הסודות שלנו, הוא מחליש אותנו. מה נעשה לו? תשמיס. מה זה תשמיס? לשון שמס, שמש. נשלח אותו לשמש. ארום כביום יוולדו, נשלח אותו לדיונו. שמה השמש כבר, תעשה איתו את החשבון. לא הורגים אותו, לא צריך להרוג. מה יעמוד? כמו שאתם רואים, והניצים, המקום מלא עד אפס מקום, פעילים שלנו, חברים שלנו. ככה מטפלים במי שבוגד בקבוצה. אבל תראו, לחיים בשבט יש גם פנים חיוביים מאוד. אם אני חבר בשבט ושמרתי את הרגל, ואני שוכב במיטה חודשיים עם רגל קשורה למעלה, כי ככה קשרו אותי הרופאים, כולם יבואו. האחד יבוא לנהל את העסק, שאני אוכל שקראתי. הכוונה שלנו היא להמשיך עם עוד שורה של אירועים כאלה, של הרצאות על הבר, להנגיש את הציונות לצעירים, לכם הפעילים שלנו. אחר יבוא לבדוק מה קורה. אתם מוזמנים גם לשתף וגם להגיע בפעמים הבאות. ואם יש בעיה שאין מספיק, הוא ילך לקנה, שלחתי אשתו לבשל. אוקיי? כולם מגיעים, לא צריך להגיד לאף אחד כלום, לא צריך לבקש מאף אחד כלום. כל אחד מגיע, מסתכל מה לא עושים, ונכנס מתחת לאלונקה. למה? ככה. כי ככה זה חיים בשבט. ואם, אני יודע מה, היה לי סכסוך עם מישהו ונגזר עם שבט אחר, ונגזר עליי לפצות אותו, הרגתי משהו ויש עליי דין. מדברים על המציאות במזרח התיכון, על האלימות במזרח התיכון. של רציחות, אז כולם יבואו לשלם. למה? כי אני לא יכול לשלם 2 מיליון שקל. וזה היום הסטנדרטי פה בארץ. כל השלם מגיע, אחד שם 1,000, אחד שם 2,000, כמה שכל אחד יכול. וכשאני אבריא ומישהו אחר ישבור את הרגל ויכנס למיטה, אני אלך אליו. לנהל לו את העסק, או לקחת את הילדים שלו לגן, או לבית ספר, או לבדוק מה קורה אצל המקרה. למה? ככה. כי זה שבט. ואם הוא היה להסתמך עם מישהו, אני אשים שם את 1,000 או 2,000 שקל, כדי לסייע לו לעמוד בחובה. אוקיי, למה? כי ככה זה. אוקיי? עכשיו תחשבו מאיתנו. אם מישהו מאיתנו שובר רגל, נכנס למיטה, כמה הוא יכול לצפות מהבני דודים שלו שיבואו, לסעוד אותו, לקחת לו את הילדים לבית ספר ולגן כל יום, לנהל לו את העסק או לבדוק מה קורה אצל במקרה שלך. אוקיי? זה ההבדל. אצלנו אדם יכול למות בבית, ועד שהשכנים לא מריחים את מה שמריחים, לא ידעו שהוא מת לכם. אין דבר כזה בחברות שבטיות. אוקיי? אז יש. יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות. העיקרון בחברה שבטית זה שהבן אדם מוותר על האינדיבידואליזם שלו, מקבל את הכללים של החברה, ובתמורה מקבל תמיכה בכל מצב. אני לא בטוח שזה עסקה כל כך רעה. יחשוב כל אחד על עצמנו, עם ההבצעות שלו בקורונה והכל, אולי בסיסטם אחר של חיים, כשאנחנו חלק מקבוצה גדולה, והיא תומכת בנו בכל מצב, אוקיי? אבל שוב, אני לא נמצא פה בשביל להעריך, אני נותן לכם תמונה, כל אחד יעשה את המסקנות שלו. לכל שבט יש מיליציה לוחמת, חמושה עד האוזניים, שאתה לא רוצה להתחיל איתה. כי קודם יהרגו אותך, אחרי זה ישאלו מי היית ומה רצית. למה? כי ככה זה. אתה לא משחק עם החברה הללו. זה, הם רציניים. ויש עוד כללים, לא נעלה אתכם. בבר אילן, סמינריון שלם אני מעביר על הדבר הזה שנה שלמה. מה זה לחיות כשבט? ואותם רבותיי, כל מה שאתם שומעים היום על רציחות במגזר הערבי, זה חלק מהתרבות הזו, חלק מהתרבות השם, שהיא עמוק מושרשת במזרח התיכון בגלל המדבר. וכל עוד המזרח התיכון יהיה מדבר, התרבות הזו תישאר. למה? ככה, תראו מה קורה בלוב. תראה לכם את המפה של לוב, אז בכלל תפלו מהכיסאות. זה חלק מלוב. משהו כמו עשירית מלוב.
אזור של טריפוליטניה. שימו לב כמה שבטים. ואין גבולות, כי אלה שבטים נודדים. למה? כי זה מדבר, זה הסהר. אז שם אתה סיימת את המים שמצאת קצת, אתה עובר הלאה. עכשיו שימו לב. ככל שיש הספקת מים גדולה יותר, בטוחה יותר, רצופה יותר, השבט יכול לגדול יותר. השבט לא חייב להתפלג. למה? כי שבטים מתפלגים כשאין מספיק מים. זוכרים מה קרה עם מקנה לוט ומקנה אברהם בספר בראשית? כן, לא היה, לא, הם היו במדבר יהודה. לא היה מספיק מים, אז אומר לוט לאברהם, או אברהם ללוט, היפרד נע מעליי עם השמאל ואימינה, עם הימין והשמאלה. זאת אומרת, בוא ניפרד, נשאר חברים, אל נא תהי מריבה בינינו, ככה אומר, אל נא תהי מריבה בינינו. אם אתה הולך שמאל, אני אלך לימין, אם אתה הולך לימין, אני אלך לשמאל. בוא נשאר, ככה מתפלגים שבטים כשאין מספיק מים לכולם. בעיראק יש מספיק מים. יש שבטים בעיראק שמתועדים כבר 1800 שנה, או לפני האסלאם. מתועדים. אוקיי, יש כתבים, יש ספרים, יש סיפורים על שבטים לפני 1800 שנה. והשבטים גדולים. עשרות אלפים וחלקם מאות אלפי איש, שבט אחד. לעומת זאת, בלוב שבטים קטנים. למה? כי זה הסהרה, אין מים לכולם. אז חייבים להתפלג אחרי שניים, שלושה דורות. ולכן יש כל כך הרבה שבטים בלוב, למרות שהאוכלוסה של לוב זה 6 מיליון איש, זה הכל. בלוב יש מאות שבטים על 6 מיליון, בעיראק יש 74 שבטים על 27 מיליון. אז ברור שבעיראק השבטים גדולים יותר, והם לא נודדים, יש גבולות, בגלל שיש מים. פה אין מים, ולכן... עכשיו יש עוד כלל מאוד מעניין. ככל ששבט קטן יותר, ככה הוא חייב להיות אכזרי יותר. למה? זה להרתיע. כי אם הוא קטן, אז האחרים ינצלו אותו, יסלקו אותו, ילחמו בו, כי יש לו מעט לוחמים. מה זה שבט קטן? שיש לו מעט לוחמים. נכון? זה המשמעות. אז יבוא שבט גדול, יראה פה קבוצה קטנה של אנשים, יאללה בוא נסלק אותם לזזה. אז לכן שבטים, ככל שהם קטנים יותר, הם צריכים להיות אכזרים יותר, כדי להקרין הרתעה. השבט של קדאפי בלוב, קוראים לשבט, לכן גם שמו קדאפי, קדאפ את דם. מה פירוש המילה קדאפ את דם? זה שמשפריץ דם, לא של עצמו, של אחרים. התמונה של קדאפה בערבית, אתה תפס לה משהו, אתה לוחץ, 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 משהו מתפוצץ. אוקיי? ככה אתה משפריץ דם מאנשים. אתה לוחץ, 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 עד שהדם יוצא החוצה. זה התמונה. ולפי כל הסיפורים, השבט הזה קיבל את השם שלו ביושר. אוקיי? כי שיטות ההמתה שהשבט הזה התמחה בהם נוראות ואיומות. קדאפי עצמו, רבותיי, הוא השתמש בשיטות הללו בשביל לחסל את האויבים שלו, החל מהמהפכה שהוא עשה ב-1 בספטמבר 1969. אוקיי? את המיליון הראשון שלו הוא עשה, אספר לכם, הוא עשה מהשיניים שנותרו במיכלי החומצה שהוא היה משליך לתוכם את המתנגדים שלו. שיני הזהב. כשאתה זורק אדם למיכל חומצה, לא נשאר כלום. כלום! רק נשארים הכפתורים של החולצה, של החולצה שלו. אפילו האבזם של המכנסיים הולך לזזל, כדי שהמתכת נמסה בחומצה. הפלסטיק נשאר, והזהב של השיניים נשאר. והוא היה אוסף מהמחלים את הזהב, וככה נהיה עשיר בהתחלה. אוקיי? ככה הוא היה מחסל את האכזריות נורא ואיומה. וזה קדאפי. אוקיי? אז זה יכול להיות שליט לגיטימי, וזה רק תוצאה של החיים במדבר בזהב. אוקיי? עוד חברה מאוד אלימה במזרח התיכון, זה החברה התימנית. עד כאן זה הטעימה שלנו מהאירוע של ציונות על הבר. אנחנו מזמינים אתכם להגיע גם בפעמים הבאות שנעשה את האירוע הזה. כמו שאמרנו, נמצאים פה בדיזינגוף תל אביב,
אירוע עם דוקטור מוטי קידר. וזהו חברים, נראה אתכם פעם הבאה.